אבל לוקר לא מכניס לו את הכדור, מעדיף את קרביץ מול הנקינס, עובר אותו עד הבלוק הצפוי. עד עכשיו מי שאמורים להיות בעלי הבית לא משתלטים על המשחק. כן, צריך לזרוק. Too late. Too late. בכל מקרה שופטים נותנים לשחק, היו פה שתי חסימות. תוקף פה במעבר. בוא נראה, בוא נסתכל על השעון. קודם כל כבר הזריקה הראשונה היא אחרי ה-24. אתה לא בטוח, אז אתה לא בטוח. קמבל מקבל את הכדור נהדר, והחסימה לא פחות מרשימה של הנקינס, אבל הוא קיבל פה איזה... נראה את החסימה. אבל תראה, קמבל בא להגיד לו סליחה על הדבר... לזק הנקינס. קמבל מגיע בקלות עד לזק הנקינס. בנקר. כן, הוא רואה כמה יעקב שנזהר מאוד לא עושה פאול, אבל אתה יודע, כשהוא עוקף את יעקב, הוא לא רואה את הדבר הזה שמגיע מצד שני. איזה חסימה של משחק.